שאתה רוצה ליהנות, אנחנו לא נגדך, אתה רוצה ליהנות, בעדך לגמרי תהנה. עכשיו אומרים לו, אתה רוצה ליהנות? עכשיו נלמד אותך איך ליהנות באמת. מה זאת אומרת איך ליהנות באמת? האדם ממוקד ברצון שלו ליהנות. עכשיו לוקחים את הרצון של האדם ליהנות ומתעלים אותו לכיוון של איך לגרום לו להפסיק לאכול בצורה לא מוזנת. ואיך עושים לו, אתה רוצה ליהנות? עכשיו נלמד אותך ליהנות באמת. עכשיו מה זאת אומרת ליהנות באמת? אז יבוא איזה חוכמולוג ויגיד, ליהנות באמת, הכוונה אנחנו נלמד אותך ליהנות מדברים אחרים. אבל בן אדם אומר, אבל למה זה ליהנות באמת? לא רוצה, אני רוצה ליהנות מלאכול. מה אתם מבלבלים את המוח שאני אלמד ליהנות מדברים אחרים? אני רוצה ליהנות מלאכול. בא לי עכשיו לאכול, למה שאני ארגיש שאני כבול ושאני לא יכול לעשות מה שאני רוצה? אבל, ולכן צריך להבין מה הפירוש ליהנות באמת. ליהנות באמת פירושו להרגיש טוב באמת גם בלי שום סיבה. מה זאת אומרת? בן אדם שהוא מוכן, ואני אחדד את זה עוד יותר, בן אדם שהוא מוכן אפילו למות למען ההנאה שלו, ושמבין שהערך הכי חשוב לו בחיים זה הנאה, דווקא בן אדם כזה יותר קל לשכנע אותו להתגבר על ההנאה שלו. למה? תמורת הנאה יותר גדולה. כי ברגע שבן אדם אומר, אני אפילו מוכן למות בשביל ההנאה שלי, אז במילה הוא גם יהיה מוכן לוותר על ההנאה שלו בשביל משהו הרבה יותר גדול. והדבר הרבה יותר גדול הוא הנאה בלי סיבה. מה שאת אומרת, הנאה בלי סיבה. כל בן אדם רוצה להרגיש טוב. עכשיו, מה אדם עושה? אדם אומר, אני עכשיו רוצה לאכול, אני אוכל, אני ארגיש טוב, אני ארגיש חופשי, אני ארגיש משוחרר. עכשיו, בעצם, אני אומר, צריך להציב לאדם הזה אתגר, להגיד לו, אוקיי, אתה רוצה ליהנות? מצוין, עכשיו בוא נאתגר אותך. בוא תנסה להשיג את אותו רגש של שחרור, של חופש, של מילוי רצון, של כל הדברים האלה. בוא תנסה להשיג אותו גם בלי לאכול. או בוא נחדד את זה עוד יותר, בוא תנסה להשיג אותו ושהוא לא יהיה תלוי בשום דבר, בוא תנסה להשיג אותו ושהוא יהיה לך כל יום כל היום, שיהיה באופן רציף אצלך כל הזמן. עכשיו, בן אדם שהוא באמת רוצה, עכשיו מי שלא רוצה ליהנות שלא ייהנה, אבל בן אדם שאומר אני באמת רוצה ליהנות מהסיבה שאני אוכל ולא אכפת לי מהבריאות שלי ולא אכפת לי משום דבר, זה כדי ליהנות. אז אמרו לו, עד רבה, אתה רוצה ליהנות? יפה, בוא עכשיו נציב לך אתגר של ליהנות גם בלי לאכול, או ליהנות בלי להיות תלוי בדברים חיצוניים, או ליהנות שההנאה תנבע מבפנים. כי בעצם כשבן אדם אוכל בצורה לא נכונה, בעצם הוא בעיקר עושה את זה בשביל הנאה. עכשיו, הנאה זה בסדר, השאלה האם האדם תלוי בהנאה הזאת או לא. זאת אומרת, האם האושר שלך תלוי רק אם תאכל, או שהוא גם אם תאכל וגם אם לא תאכל, ואתה אוכל בשביל שכן בא לך. ורוב האנשים, או כל האנשים, או רוב האנשים שאוכלים בצורה לא נכונה, מה שקורה אצלהם, שהאושר שלהם בהחלט תלוי בהנאה הזאת. אם הוא לא יאכל, באותו יום כמה שבא לו, הוא מרגיש שאין לו שום סיבה לחיות. הוא אומר, עבדתי כל כך קשה, עובר עליי ככה וככה וככה וככה. למה לי להתגבר על הרצון שלי לאכול? בא לי, ואם הוא לא יאכל מה שבא לו, הוא ירגיש דיכאון מהחיים, אגב, בשביל מה בכלל אני חי? לפחות לאכול אני יכול לאכול כמה שבא לי. והתשובה היא שבן אדם, אוקיי, תדמיין את עצמך אוכל כמה שבא לך, תדמיין את עצמך אוכל עד שאתה נחנק, עכשיו תדמיין כמה טוב אתה מרגיש. עכשיו בוא תציב לעצמך אתגר לנסות להשיג את הטוב הזה גם בלי האכילה, או שהטוב הזה לא יהיה תלוי באכילה. זאת אומרת, לא רק שאתה אוכל, אלא בוא תדמיין שאתה אוכל יותר, ותדמיין שאתה אוכל יותר, ותדמיין שאתה אוכל את האוכל הכי טעים, ותדמיין שאתה אוכל ללא כל הגבלה, ותדמיין את התחושה הכי טובה בעולם, ותדמיין שאתה אוכל, מסיים לאכול ומתחיל לאכול עוד פעם, תדמיין את האוכל הכי טעים בעולם. ועכשיו תדמיין כמה טוב אתה מרגיש, ועכשיו בוא נראה אותך משיג את התחושה הזאת גם בלי האוכל. ואיך בעצם להשיג את התחושה הזאת גם בלי האוכל? אז מה שבעצם אנחנו עשינו כאן, רק אם נשים לב, זה בעצם אנחנו לוקחים את ההתמודדות של התזונה בתהליך של הרזייה, ואנחנו בעצם מסתכלים עליו בפרספקטיבה רחבה יותר. העניין הוא די פשוט, העניין הוא שהחיים טובים, והסיבה שאדם לא נהנה מהחיים זה בגלל שהוא לא מבין אותם. מה זאת אומרת לא מבין אותם? ואני אחדד, ואני גם אחדד עוד יותר. הסיבה שהאדם לא נהנה בחיים זה בגלל תפיסת הטוב והרע שלו. בגלל שאדם אומר זה טוב וזה רע. עכשיו, זה בסדר להגיד זה טוב וזה רע, אבל זה שאדם אומר שהרע פחות טוב מהטוב, או שהטוב יותר טוב מהרע, זה מה שדופק לאדם את החיים, וזה מה שמכניס את אדם לדיכאון. ולכן אדם אף פעם בחיים שלו לא יהיה מאושר, כי הוא לא מצליח לחוות את הטוב ואת הרע כדבר אחד. האדם תמיד רוצה יותר טוב ותמיד לא רוצה שיהיה לו רע. אבל אם האדם היה מגיע למצב של השתברות שבו גם הטוב וגם הרע טובים לו באותו מידה, אז המילה לא שייך לרצות יותר טוב, ולא שייך לפחד מלהרגיש רע, כי שניהם טובים באותו מידה. ויש בזה כל מיני דקויות, אבל הרעיון הכללי הוא שהאושר של האדם תלוי בתפיסה שלו את המציאות.
עכשיו, הסיטואציה של התזונה הנכונה היא רק אירוע שבו יש לאדם הזדמנות להכיר את עצמו באמצעות ההתמודדות שאיתה הוא מתמודד. זאת אומרת, יש לאדם פה רצונות, ניגוד אינטרסים, מצד אחד הוא רוצה לאכול, מצד שני הוא רוצה להיות בריא, או רוצה כל רצון אחר. יש פה ניגוד אינטרסים, והדבר הזה הוא בעצם הזדמנות עבור האדם לברר את הרצון שלו, הזדמנות עבור האדם להכיר את עצמו. בן אדם, ברגע שיש לו רצון לאכול כרגע, בן אדם צריך לשאול עצמו, למה? מה הסיבה שכרגע אני רוצה לאכול? אוקיי, הסיבה שכרגע אני רוצה לאכול זה כי זה גורם לי להרגיש טוב. אוקיי, ולמה זה גורם לי להרגיש טוב? כי כשאני אוכל אני מרגיש שחרור, כי כשאני אוכל אני מרגיש שאוהבים אותי, כי אני מרגיש שהאוכל אוהב אותי וכו' וכו'. ואז הבן אדם צריך לשאול את עצמו, אוקיי, ומה בעצם גורם לי להרגיש טוב? האם האכילה או זה שבתוכי אני מרגיש את השחרור? אז התשובה היא ברור, לא האוכל גורם לי להרגיש את השחרור, לא האוכל גורם לי להרגיש טוב. תחושת השחרור הפנימית שאני מרגיש בעקבות האוכל היא זו שגורמת לי לתחושת הטוב. ואז אדם צריך עכשיו להתבונן פנימה ולשאול את עצמו רגע אחד, ולמה רק כשאני אוכל אני מרגיש שחרור? למה כשאני לא... למה אם אני אגביל את עצמי, או אם אני אוכל בצורה בריאה, למה אז אני לא ארגיש שחרור? אז הבן אדם אומר, מה זאת אומרת? כי את זה אני... כי אם אני עושה את מה שאני רוצה, אז אני מרגיש שחרור, ואם אני לא עושה את מה שאני לא רוצה, אני לא מרגיש שחרור. אז הבן אדם צריך לשאול את עצמו, רגע, ולמה בכלל אני רוצה לאכול? ומה הסיבה בכלל שאני... ואם נלך עוד צעד אחד יותר פנימה, זה למה בכלל אני רוצה להרגיש שחרור? זאת אומרת, מה בכלל גורם לי להרגיש כבול? זאת אומרת, אם האדם באמת היה מרגיש משוחרר, אז הוא לא היה צריך לרצות להרגיש שחרור, ואז במילה הוא לא צריך לאכול. ואני אסביר את זה מכיוון אחר. אם האדם באמת היה מרגיש טוב עם עצמו, אז הוא לא, אז האושר שלו לא היה תלוי בכל מיני דברים. עוד פעם, הוא היה יכול לאכול, הוא היה יכול ליהנות, יכול לעשות מה שבא לו. אבל האושר שלו לא היה תלוי בזה. אם בן אדם באמת מרגיש טוב עם עצמו, הוא לא יהיה תלוי, האושר שלו לא יהיה תלוי באם הוא אוכל או לא אוכל. ובן אדם צריך לשאול את עצמו, רגע אחד, אוקיי, אני אוכל כי האכילה גורמת לי להרגיש טוב וזה בסדר גמור. האדם רוצה להרגיש טוב וזה בסדר גמור להרגיש טוב. אנחנו לא נגיד להרגיש טוב, אנחנו לא נגיד ליהנות. בן אדם רוצה ליהנות, תהנה, אתה רוצה להרגיש טוב, תרגיש טוב. עכשיו השאלה היא, זה בן אדם צריך לשאול את עצמו, איך אני גורם לעצמי ליהנות יותר? דנו, איך אני לוקח את התחושה הזאת של הטוב, של האכילה, ומשתמש בה וחווה אותה בעוד הזדמנויות בחיים. ואז בן אדם שמתבונן בדבר הזה, אז הוא בעצם שואל את עצמו, רגע אחד, אבל למה בכלל אני לא מרגיש טוב? כאילו, מה בכלל גורם לי לא להרגיש טוב? הרי אם הייתי מרגיש טוב, במילה לא הייתי תלוי באוכל. וברגע שבן אדם מתבונן על הדברים האלה, אז בעצם הוא, דרך זה הוא בעצם נכנס לנסות להבין את האני שלו, מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מה זה נקרא טוב, מה זה נקרא רע, מה אני מבין, מה אני לא מבין. והרעיון הוא שכל העניין של ההתמודדות עם קשיים בחיים, שקשה לבן אדם, אומר אני, למה שאני אתמודד עם הקושי הזה? מה יוצא לי מזה? התשובה היא תתמודד עם הקושי הזה, כי הקושי הזה ייצור אצלך הנאה. מה זאת אומרת הנאה? כדי להתמודד עם הקושי, האדם חייב להכיר את עצמו, האדם חייב לגלות את היכולות שלו, האדם חייב להבין את עצמו, בעיקר הדגש הוא על להבין. בן אדם חייב להבין את עצמו. והעניין הוא שהקושי הוא הזדמנות עבור האדם להבין את עצמו. והדבר דומה, נגיד לאדם שהולך לחדר כושר, וברגע שהשרירים שלו מתחילים לכאוב, רק אז הוא מתחיל ליהנות מהאימון. יש כאלה שהם רוצים לפתח את עצמם, ואז ברגע שהאדם מתחיל להרגיש שהגוף שלו כואב, רק אז הוא מתחיל ליהנות מהאימון. ובדיוק אותו דבר לגבי קשיים, בן אדם שרוצה לפתח את עצמו, צריך תמיד לחפש איפה קשה לי, ושם אני רוצה להתמודד. בן אדם שקשה לו במקום עבודה ומתלבט אם לעזוב או לא, אז מה שאני אומר, אני אומר, אם קשה לך, תנסה להתמודד עם הקושי, תתפתח מבחינה אישית, זה עדיף מאשר שתלך לחפש משהו קל. תמיד תחפש מה הדבר הקשה ביותר ותתמודד איתו. מתי אתה לא צריך להתמודד עם דברים? ברגע שהם לא מאתגרים אותך. זאת אומרת, אם אתה יכול להתמודד עם הקושי וזה כבר לא מאתגר אותך, באותו רגע, אדרבה, באותו רגע תפסיק את העבודה, לך תחפש משהו חדש שיאתגר אותך. אבל כל זמן שזה מאתגר אותך, תישאר שם ותתמודד עם הקושי. השאלה אם זה מאתגר אותך או לא, כי העניין הוא שבן אדם צריך לבטא את עצמו, להוציא את עצמו מכוח על הפועל. והתכלית והמטרה שלשמה האדם אמור או צריך או כדאי לו להתמודד עם קשיים, היא שבאמצעות ההתמודדות עם הקשיים, האדם בעצם מגלה את עצמו, האדם בעצם מכיר את עצמו. ועל ידי זה שאדם מכיר את עצמו, על ידי זה בסופו של דבר הוא הרגיש טוב באמת. ובעצם, בואו נסכם את העניין, העניין הוא די פשוט. הדרך לגרום לבן אדם לשמור על תזונה נכונה, או לוותר על הנאה מיידית,
לדוגמה של אכילה, או כל תחום אחר, או נגיד של אישון, או כל דבר אחר,